רבה שבאתם לחגוג איתי את בת המצווה שלי. זה ממש לא נהדר. אני מתרגשת מאוד לראות את כולכם כאן. אני מתרגשת במיוחד ששתי הסבתות רבתות שלי נמצאות איתי היום. סבתא סימי וסבתא רחל. פרשה שלי, פרשת פקודי, פרשה האחרונה בספר שמות. הפרשה עוסקת בסיכום בניית המשכן, המקום שבו בני ישראל הרגישו את קרבת אדוני. משה מסכם את כל מה שהושקע במשכן, ומראה איך כל פרט היה חשוב ומשמעותי. המילה פקודי מגיעה מהמילה פיקדון או ספירה. בפרשה, משה עושה רשימה מדויקת של כל הזהב, הכסף והנחושת שניתנו על ידי העם. והוא מראה שכל דבר נרשם, נספר ויש לו חשיבות. כל תרומה, גדולה כקטנה, נחשבת. זה לימד אותי משהו חשוב. שכל אדם תורם בדרכו, וכל מעשה טוב שאנחנו עושים, אפילו קטן, נחשב ומשפיע. כמו שבני ישראל בנו את המשכן בעדינות, בדיוק ובהשקעה, גם אני עכשיו בתקופה שבה אני בונה את עצמי. את האישיות שלי, את האמונות שלי ואת השאיפות שלי. כמו שבני ישראל תרמו כל אחד משהו משלו לבניית המשכן, גם בחיים שלי אני מרגישה מוקפת באנשים שנותנים לי אהבה ותמיכה, והם חלק מהצמיחה שלי. אז עבורי, בת המצווה היא סוג של משכן. אני רוצה להודות במיוחד לסבים ולסבתות מירי ושלומי ומירה ויהודה, שתמיד הייתם שם בשבילי. על כל חופי השבוע והחגים שישנתי אצלכם, על כל הפינוקים, הצחוקים והחוויות הנפלאות. אתם חלק חשוב בחיים שלי. אני גם רוצה להזכיר באהבה את מי שכבר לא איתנו, אבל תמיד בלב שלי. סבתא לטיף וסבא מורדוך, סבא עובדיה, סבא חביב, סבתא דובה וסבא משה, זכרונו לברכה. אני זוכרת אתכם וחושבת עליכם. תודה גם לכל המשפחה שלי, לדודים ולדודות, לבני ובנות הדודים, ומוסיפים ממש שמחה, חום ואהבה לחיים שלי. ותודה ענקית להורים שלי, לליווי, ההשקעה, התמיכה והאהבה. גם לאחים שלי, יהיה איתן ויותם. אני אוהבת אתכם מאוד. גם ביום שמח כזה, אנחנו לא שוכחים את 59 החטופים ומייחלים לשובם הביתה בקרוב. תודה רבה שוב לכל מי שבא לחגוג אותי. אוהבת מאוד מאוד. היום נועה, כולנו בשביל לחגוג כאן את הרגע המיוחד שלה. נועה שלנו, מהיום שבו נולדת, הרגשנו את האור המיוחד שאת מביאה איתך. כמו הילה של טוב ותבונה ששוררת סביבך. תינוקת יפה וחכמה ומלאת קסם שגדלה להיות ילדה שמשרה סביבה שלווה ונועם. היום כשאת חוגגת בת מצווה, אנחנו רואים איך האור הזה הולך וגדל. נועה, ילדה שמביטה בעולם בעיניים סקרניות, מחפשת להבין, לגלות, לשאול, ולעולם לא מפסיקה ללמוד. כל כך הרבה אושר, ידע, סקרנות יש בך, והכי חשוב רוגע, תמיד בשליטה ומרגיעה את סביבתך. היא של רוגע במשפחה שלנו. ילדה שאוהבת לקרוא בספרים כמו בחיים, יודעת למצוא את הקסם שבין השורות. היא קוראת כל דבר שזז, ספרים, כתבות, אגדה של פסח, הוראות שימוש של מיקרוגל, רק תנו לטקסט והיא מסודרת. את צנועה, חכמה, יפה, ויש בך שוב לב אמיתי שלא מחפש לקחת, אלא פשוט באה לעזור, להיות שם בשביל אחרים, כי ככה, עוזרת לזולת, שומעת כשצריך, מבינה גם בלי מילים, רגישה ומתחשבת בכל הסובבים אותך. תמיד בגובה העיניים, רואה את הטוב בכל אדם, את מראה בגרות, אחריות ודאגה לסובבים אותך, כבר מגיל קטן. וכל זה תוך כדי חיוך מתוק, וחוכמה שעולה אפילו על המבוגרים בבית, אמא ואבא. נועה, את גם חברה מדהימה. כזו שתוך דקה כבר מכירה את כולם. מתחברת ומוקפת בחברים בקלות, ומצליחה איכשהו גם לפשר ביניהם כשצריך. וכל אחד את מוצאת עניין וחיבור בתחומים משותפים שונים. תחומי העניין שלך עשירים ומגוונים. את יודעת להקשיב, להצחיק, לשתף, ולגרום לכל אחד להרגיש שהוא הכי חשוב בחדר. מוקפת בחברים. כי פשוט כיף להיות לידך. נועה אהובה, היום בת מצווה. זה לא אומר שמחר את מתחילה לעשות ספונג'ה, אבל כן אומר שאת גדלה ומתבגרת ונכנסת לעולם שיש בו יותר אחריות, גם יותר אפשרויות. כולל אולי לשדרג את
מהכס. בת המצווה היא לא רק חגיגה, זו התחלה של דרך חדשה, של אחריות, של זהות שנבנית, של חלומות שגדלים יחד איתך. אנחנו, משפחה, חברים ואורחים, גאים בך כל כך, ונרגשים לראות איך את פורחת. מאחלים לך להמשיך להיות מי שאת, חכמה מצחיקה, מלאת חיים, לשאוף גבוה, לחלום בגדול, ולזכור שתמיד, אבל תמיד, את אהובה. ונאחל מן המקורות. שתהי כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ועלהו לא יבול, וכל אשר תעשי יצליח. אמן.